נדבר היום בסיעתא דשמיא בעניין סוד הגביע אשר ינחש בו אדוני. מה שייך העניין של גביע עם העניין של הנחש? מה קשור זה בזה? יש להמתיק שגביע כנראה זה הפעם הראשונה שמופיע בתורה. בכל הפסוקים, הן בכף דלת ספרי הקודש, כתוב כוס, כמו למשל, כוס היא רוויה. אך טוב החסד ירדפוני, כוס היא רוויה. מלמד שאומר הגמרא, שכוסו של דוד המלך, לימות המשיח, יהיה בו כמניין אורך, א' רש חף, לוגין. אחרי, אפשר להגיד, אחרי אורך הגלות. אחרי אורך הגלויות, כמניין אורך, כמניין רוויה. כתוב כוס. אצל שר המשקים, בחלומו, כתוב כוס פרו. ארבעה פעמים כתוב כוס פרו. חז"ל למדו על ארבע כוסות. כן, למה יוסף משתמש בגביע הזה? מה עניין הגביע? ולמה באמתחת בנימין? למה עשה כל התחבולה הזאת להכניס את הגביע באמתחת בנימין? כדי לפרש את זה, עלינו לדעת שיוסף הצדיק, שהוא בחינת יסוד, ועניין של יסוד הוא סתנו של עשיו. ועשיו הוא סוד הנחש. איפה אנחנו יודעים ש... עשיו קשור לנחש? על הפסוק, איש יודע צייד, איש שדה, איש שדה, תרגם אונקלוס, נחש ירקה. כותב השל הקדוש, נחש ירך, פירוש, שבירכו הוא חקק צורת הנחש. וזה הולך לשיטתו של עשיו, שהיה יונק מסיטרא דמסאווה, שהוא השדה. איש שדה. וידוע שהנחש הוא סוד השדה. כמו שמופיע פעם הראשונה שם הנחש אצל השדה. והנחש היה ערום מכל חיית השדה. ויש להסביר שחיית השדה זה חיות השדה. כל היניקה של עשיו זה הייתה מחיות השדה. ולכן נקרא חיוויה, מלשון חיות. כי הנחש הוא נקרא חיוויה מלשון חיות. והנחש יונק ושואב מהחיות. איזה חיות? מחיות הקדושה. כשהנחש לא יהיה לו מה לאכול, מה לינק, מאיפה לשאוב, ימות. ובלע מוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. כשיבלע מוות, המוות זה הנחש, זה מלאך המוות. אז כל החיות של עשיו יונקת מהנחש. וזה הפשט נחש ירחם. הירך זה אריכות הגוף. הירך עליו יש הרגליים, השוקיים, עד העקב. כל העקב עשיו הוא על הירך.
ולכן אפשר לומר, זה הטעם שהמלאך שרו של עשיו. סמך מם, א' למד, לחם עם יעקב, מה כתיב שם? ויגע בכף ירחו. פירוש שהוציא את הירח מהמקום שלו. ולכן עשיו לחם עם יעקב בעניין הירח, כלומר בעניין הבנים שלו, שהמלאך לא יכול לו ליעקב, אבל יכל לכף ירחו. בזוהר הקדוש פירשו כף ירחו אילו תמכין דאורייתא. מי הם התמכין דאורייתא? זה התומכים, אבל התומכים יש רגליים, והרגליים צריכים ללכת, לצאת לעולם כדי למצוא את הפרנסה ולהביא אותה. כך היא הרגילות, כך היא הרגליים. אבל יש לה להסביר יותר בפנימיות. מבחינת הרגליים זה הכסף, זה הממון. כמו שאמרו חז"ל, הממון מעמיד אדם על רגליו. ובחינת עשיו זה בחינת הרגליים. פירוש, לנגוע בכף ירחו, כי הכף זה הידיים. בידיים האלו נותנים את הממון, זאת אומרת, הכסף לצדקה, לעזור למוסדות. זה בכף ידיו. אבל הכף יתמלא אם הרגליים עומדים על עומדה. אבל ויגע בכף ירחו, כבר לא יהיה כף, לא יהיה כף יד. יעקב אבינו הוא בחינת יסוד, בחינת תת תפארת שקוע בתורה. זה ברית הלשון מכוון לברית המאור, כמו שישריש לנו בספר יצירה. יוסף זה הירחיים של יעקב. בזה אפשר להסביר את הפסוק, והיה בית יעקב אש, זה אש התורה. ובית יוסף להבה, להבה זה הרגליים, זה המשכיות, זה הירח של הגחלת. ובית עשיו לקש, ודלקום, בזה האש בשרהבת, אנחנו יכולים להדליק את הקש ולשרוף אותו. ניצוץ אחד יש לו ליעקב, זה יוסף, כמו שכתוב במדרש, על אותו גמל שהיה נושא את הצמר, ניצוץ אחד יכול לשרוף את כל הצמר. זה הקש של עשיו. אבל ניצוץ הוא גם בחינת אש. ולכן הלהבה היוצאת מהגחלת קשורה אל הגחלת. זה יוסף. וכמו שיש גחלת ולהבה מבחינת הפנימיות, מבחינת הקדושה, מבחינת הניצוצות של הקדושה, יש גם זה לעומת זה עשה אלוקים. יש גם גחלת ושלהבת של הטומאה. אצל עשיו הייתה גחלת והיה שלהבת. אפילו שהוא מידתו קש, אבל השלהבת והגחלת של התאווה שהייתה בו, כי מהאש של יצחק, מהגבורה של יצחק, היה יונק. עניין הגביע הוא בחינת היסוד. כי הנה גביע כמניין מילה, מם יול למדה, כמספר 85.
85 זה פה וזה גם הברית. ברית מילה. עניין הגביע מרמז על הגלויות. אבל מרמז למה גלויות. אביא לכם כמה פסוקים אמורים על זה. כתוב ביחזקאל, אני אקרא לכם חזקאל, מה כתוב שם? ביחזקאל בפרק למדת, וידעו בית ישראל כי אני השם אלוהיהם מן היום ההוא והלאה. וידעו הגויים כי בעוונם גלו בית ישראל על אשר בעלו בי, ואסתיר פני מהם ואתנם ביד שריהם, ויפלו בחרב ובחרב כולם, כטומאתם וכפשעיהם עשיתי אותם ואסתיר פני מהם. מה כתיב כאן? שהכבוכו מתמלא כעס על מה שחטא עם ישראל. איך ידעו בין ישראל שאני השם רואיהם? על ידי שאני גליטים מבין האומות. בפסוק הזה יש שני דברים. יש גילוי לגוי על ידי הגלות של עם ישראל, ויש הסתרת פנים. כשיש הסתר פנים, כמו שכתוב, ואסתיר פני מהם, זה כתוב פסוק חב ג', כתוב גם כן בפסוק חב ד', כטומאתה וכפשעיהם עשיתי אותם ואסתיר פני מהם. יש הסתרת פנים. עכשיו בוא נדקדק בסיעתא דשמיא על ראשי תיבות. וידעו הגויים כי בעוונם גלו ג', ב', ב', עוד ב', ישראל י', על אשר עין, ג', ב', י', עין, גביע. הגביע מורה על הסרת פנים, על הגלות ועל הסרת פנים. פירוש על חורבן בית המקדש. ולכן עמדתי בסיעתא דשמיא להמתיק סוד יוסף הצדיק. סוד יוסף כי יוסף בחינת הגביע. זה לא כוס. כוס זה כמטרי אלוקים. הן בתוכו יש וו נוספת על יסוד. כי היסוד בנוי מסוד הגביע. ולכן היין שהוא בחינת אלוקים שמים אותו בכוס שהוא גמטרי אלוקים. שאצלו בתוכו יש יסוד. יש בו יוד, סמך, וו, דלת, זה סוד, אבל היוד זה עשר הספירות. כשמתקשרות הספירות ויונקות אחת מחברתה, זה היוד מתחבר אל הסוד ועושה יסוד, פירוש זה הנחל. זה נהר יוצא מעדן להשקות את הגן. והגן נמצא בגן פרשיות בתורה שלנו. ושם נמצא היסוד של הסוד וגם היין. כי התורה נמשלה ליין. יוסף הצדיק יודע שבנימין יבנה בחלקו בית המקדש. ויחרב בחלקו פעמיים. וזה הולך סובב עם מה שאמרו רזל על הפסוק ויפקע על צוואריו. וכי שני צווארים יש לו בנימין. כן. הצוואר זה בית המקדש. והבית המקדש זה סוד הצבא. כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות. אלף המגן תלוי עליו. מה הפירוש? הכוונה היא שבבית המקדש יש הגביע, והגביע זה הפה, והפה נקרא תלפיות. תל שכל הפיות הולכים אליו. מי תיקן 18 וסידר אותם בעמידה, כל הברכות של העמידה, מי סידר אותם? שמעון הפקולי.
יש להמתיק. למה דווקא נבחר מן שמיה, שמעון הפקולי? כי הקדוש ברוך הוא צריך לשמוע את התפילות, זה נקרא שמעון. השם נקרא שמעון, שומע תפילה קורפה. ברוך אתה השם שומע תפילה. פקולי זה אותיות פה, קולי. זה הפה מוציא את הקול. ושמעתי האזינה, אל דמעתי אל תחרש, שמע בקולי. לכן דקדקו בשמיים להביא את נשמת שמעון הפקולי, הפה קולי, כדי להמתיק את התפילות שלנו. יוסף, שהוא בחינת יסוד, יודע שיהיה חורבן בית המקדש פעמיים, ויהיה הסתרת פנים פעמיים. ולכן בחזקאל מדקדק, אסתיר פניי, אסתיר פניי. מכוון על הפסוק, ואנוכי הסתר, אסתיר את פניי. הסתר בגלות בבל, אסתיר בגלות אדום. זה חבל השני, שנחרב על ידי טיטוס הרשע. ולכן יוסף לוקח את הגביע, לא הכוס, כי הכוס שהוא כמניין אלוקים, זהו הגורם, חרון אף, שהתמעט השראת השכינה בבית המקדש. אבל הגביע זה התיקון של בניין בית המקדש. על ידו בונים בית המקדש. ולכן יוסף הצדיק, סוד יוסף חי, וצדיק יסוד עולם, וצדיק יסוד עולם, וו, ראשי תיבות, וו, יוד, עין, כמניין, כוס, כמניין אלוקי. אבל צדיק יסוד עולם, יסוד עולם זה יוד של יוסף, ועין זה עין לשון שלמד עם המלאך גבריאל. ואי אפשר להגיע ללמוד ממלאך אם לא שהוא מתוקן מבחינת היסוד. כי לא שופכים מלמעלה שפע לשון הקודש עד ששומרים על פה ולשון הן למעלה והן למטה, כי מכוונים יחד. ולכן נקרא אמתחת בנימין. למה? איפה נמצא חלקו של בנימין? חלקו של בנימין נמצא בדרום של בית המקדש. שם בנימין צעיר רודם. שם בנימין, זה פסוק שאנחנו קוראים בליל פסח, שם בנימין צעיר רודם שרי יהודה רגמתם. אמרו חז"ל שכשרצו לרדת לים, שבט בנימין רצה לרדת לים מתחילה. מה עשו שבט בנימין, שבט יהודה? רגמו אותם באבנים, כי הם רצו לקדש את השם. ולכן כתיב, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלות. השם בחר בשפט יהודה, ומאס בשבט יוסף ואפרים, כמו שכתוב בתהילים. שם בנימין צעיר רודם, בנימין הוא הצעיר, הוא הבן זיכונים, רודם. מה זה רודם? אומרים חז"ל, רד ים. שרצו לרדת תחילה לקדש את השם יתברך לים, אבל יהודה לא הניח אותו. ולמה? לא מניח אותו? זה הפשט. ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני. אומר לי יוסף, אתה חושב שהגביע ששמת אצל בנימין, ולכן אנחנו מחזירים אותו לפה, תחשוב ששם יתבנה לבד בית המקדש. כי גם אני מתוקן ביסוד. והדבר תלוי אלא בי. בי, כי אני יהודה, מסרתי נפשי וערב. ועבדך ערב את הנער. מה הפירוש? עבדך ערב את הנער. כן, הפשט הפשוט, ערב את הנער.
שהוא ערב לו, להביא אותו לאביו. מסר נפשו בשביל זה. והבנתי עכשיו מה שעשית, מה ששמת את הגביע במתחת בנימין. הבנתי עכשיו, כי אתה חושב שהגביע, שהוא הפה, שהוא הברית, שהוא הקדושה, שהוא יעקב אבינו, שקרא את המקום ההוא, בית אל, שהיה מתוקן בברית, והיה אז פד שנה, שזה רומז על הברית, הן אמת. אבל גם, אני הייתי חלק בבית המקדש. כתוב שם בגמרא, רצועה קטנה יוצאת מחלקו של בנימין, ובאותו חלק נתן כמחול ליהודה. למה? כי מסר נפשו על יהודה, על בנימין. ולכן אומר לו, ויגש אליו יהודה, בי אדוני. הדבר תלוי בי. מה זה בי? בי זה בנימין, ראשי תיבות. יוד יהודה. זה בי. ואל תחשוב שהתיקון של הברית תלוי אך ורק בבנימין, שהוא נמצא לצד ימין. אלא אני הערב על את הנער. ואם כן, אם יקדש בנימין את שמו של השם יתברך בקריעת ים סוף, אז ודאי שיבנה כל הבית המקדש בחלקו. אבל שרי יהודה נגמתם. פירוש שגם יהודה ערב את הנער. ולכן יהודה הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, כי ישראל תלוי בממשלה של יהודה, שהוא מלך המשיח, בן דוד, שבא מחלקו של יהודה. וזה הפשט, בנימין צעיר רודם, רודם אותיות דרום. מה פירוש דרום? כותב בסוד אירזיה, מביא אותו בעלם מהגלי עמוקות, באופן ראשון, איך להסביר את הפסוק, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד. עין שם. לא רוצה לקחת את כל תמצית דבריו, דברי קודשו, שכולם דברי קבלה, עמוקים מאוד, אבל גם מתוקים. איך אוכל את עם? אני רק משתמש בסוד אירזיה שהביא המגלי עמוקות. בלעזר מגרמיזה שהיה בגרמניה, בעל התוספות, מקובל אלהי, בעל הרוקח. הוא אומר שלמעלה בשמיים יש שבעה רקיעים. זה כתוב באמת בגמרא, צריך לצטט את הגמרא הזאת בחגיגה י"ב, עמוד ב', אמר ריש לקיש. או ריש לקיש אמר, מדוקדק יותר. שבעה רקיעים יש, והשבעים נקרא ערבות. אומר על הגמרא הזאת, אומר הסודי רזה, עליו השלום, שבשביעי, הרקיע השביעי הזה, יש בו אלפי אלפים רבבות מלאכים, משמשים בערבות. משם יש כמניין אלף תת, פירוש אלף שמונה מאות מלאכים מליצי יושר על עם ישראל. הם מלאכים שדנים לקו זכות. עין שם. אני רוצה להמשיך, והצד של ערבות נמצא בחלק בנימין, בבית המקדש, חלק דרום של בנימין. יש להבין למה דווקא בערבות יש שם מלאכים מליצי יושר, דנים לקו זכות על ישראל. למה? אפשר, בסייעתא דשמיא, כנהר דעה, בנהר קבר, שלשון ערבות יכול להתפרש בכמה אופנים. הן מלשון ערבות, הן מלשון ערבות, כמו וערבה לשם מנחת יהודה, כמו והערבנה השם אלוקינו את דברי תורתך. ערב לנפש,
תענוג לנפש. והיה מצד ערבות, שעם ישראל ערבים זה לזה. ייתכן שהערבות של עם ישראל שהיה בהר סיני, כי היו ערבים זה לזה, כמו שאמרו חז"ל, ישראל ערבים זה בזה, זה לזה. הערבות הזאת היא ערבה לנשמת העליונים. המלאכים כשרואים את העירבון ואת הערבות שיש אחד לשני במצוות, שנשמת ישראל אחת היא, נפש יעקב, אז המלאכים למעלה כל כך ערב להם, כל כך שמחים, שאתה מעדן אותם על ידי הערבות הזאת. ולכן אפילו כשיש מצב של גלות, פירוש פזרות הנפש של יעקב, פיזור הנפש לניצוצות הקדושה של ישראל, ועם כהקליפה של הגלות, הן 70 גלויות, 70 אומות העולם, שאנחנו נטמעים בהן, המלאכים האלו שהם בערבות, כמניין, כמספר אלף ותת, פירוש במספר קטן 18, כמניין חי, על ידי החיות שאתה נותן להם, השפעה על ידי האחדות של עם ישראל, הערבות זה לזה, נותנים להם חיים. ומאותה חיות הם, כמו שאמרו חז"ל, שזה הולך וחוזר. אור הולך וחוזר. חוזר השפעה של קו זכות. וזה חיות לעם ישראל. יהודה, כשאומר ליוסף, לעבדך ערב את הנער, הוא מתכוון על הערבות. אם שאני ערב לו, אז בחלק הערבות שהוא רקיע השביעי, שהוא לצד דרום של בנימין, פירוש לצד ימין, כי בנימין הוא בן ימין, והוא עניין של החסד, והחסד הוא היונק ומניק את היסוד, את הגביע, ועל ידו נשפעת המלכות, שהיא מספר השביעי, שם הערבות, כי היסוד נקרא נוח, נקרא יוסף, שהוא מוסיף מנוחה, דנייחלה, דעביד נייחלה, למלכות, שהיא השביעית, והיא ערבה מאוד. זה נמצא בחלק של בנימין, כשזה בא מצד החסד. ולכן יהודה אומר ליוסף, בי אדוני. כלומר, הדבר תלוי בי. למה? כי אני ערב את הנער. ואם אני ערב את הנער, זכותי הוא גם כן להיות בערבות חלק, בקדושה, בהשפעת האלוקות, מלמעלה למטה. זה הפשט. כשיוסף שמע זה, כבר לא יכול להתאפק. זה הדברים האלו כל כך הבין אותם יהודה. זה היה דו-שיח הסודי שהיה בן יוסף על ידי הגביע שהתמין באמתחת בנימין, כי העניין של אמתחת הוא סוד ההסתרת פנים שיהיה לבית המקדש. כי בית המקדש נקרא אמת, משם תצא הוראה לישראל. למה נקרא הר המוריה? כי משם תצא הוראה, והוראה זה אמת. ולכן עם תחת יש בו שלוש אותיות העיקריות, א' ממתב, אמת. כיוון שיש שם אמת, אבל הוא תחת. האמת הוא למטה. פירוש כשיחרב את המקדש הוא למטה. כי כל הניצוצות הקדושה ילכו לגלות. ולכן בחזקאל, פעם הראשונה שמדבר על הגלות, רבו שמע אותיות גביע. אבל העניין של הגביע הוא יותר מזה. כי גביע אותיות, י' ג' עין ב', י' ג' מכילין דרחמים. זה 13 מידות
שהתורה נדרשת בהם. זה שלוש מידות העיקריות שורשן בחסד. כל, כל, מל, עד ונקה. 13 מידות, וכולן נובעות ממקור עין ב' שהוא כמטרי החסד, והוא גם כן 72 שמות הקודש של הקדוש ברוך. נמצאות בגביע הזה. ולכן גביע הזה מצד החסד, מצד ימין, מצד בנימין, לא מצד הגבורות, שהוא הכוס. ולכן כאן לא מופיע השם כוס. אצל שר המשקים, כן. כי היה חרון אף, השער, שר האופים. ואופים, האותיות הראשונות שלו זה אף. ולכן הוציא מפיו אף, אני בחלומי. ורזל דרשו שלושה אמרו תיבת אף. הנחש, גם שר האופים, והאמן הרשע. וכולם נתלו. הנחש קצץ הקדוש ברוך הוא את ידיו ואת רגליו. שר האופים תלה אותו על העץ, והמן תלה אותו על העץ. מה העניין הזה? מה הסוד בדברים האלו? מה עמקות יש בדברים האלו? אפשר, בסיעת הנשמעים. אם כבר אדוני נוחש בגביע הזה, כי הוא סוד הנחש. מה עשה הנחש? הוא קלקל את הבריאה. הוא דיבר עם חווה, מלשון חוויה, כי רשום בה הנחש. אז הייתה חיה נקראת, חיית השדה, אבל עכשיו נקראת חווה. נתמעת ממנה החיות, על ידי ששמע לי כל הנחש. ומה היה שם? גילוי עריות. וכל גילוי עריות מביאים אף לעולם. שאין הקדוש ברוך הוא מתחמם, כועס, כי שונא זימה. אלוהים של אלו שונא זימה. והזימה מביאה אף. מאיפה אני יודע שהזימה מביאה אף? מי לא תנאף? כתוב בעשרת הדיברות, לא תנאף. מה זה לא תנאף? לא תיתן אף. על ידי שהאדם נועף, אז הוא נותן אף. ולכן הנחש אומר אף. ולכן המן נותן אף. ולכן שר האופים אומר אף. למה? כי שר האופים חשד ביוסף, שלקח את הלחם של אדונו. ויוסף אמר לאשת אדונו, כל אשר יש בבית נתן בידי, רק הלחם אשר הוא אוכל, הלחם דה איתתה, זה האישה שנקראת לחם. כיוון שהיא מביאה לעולם את הלחם, את הפרנסה. וגם המן, בדעתו היה לקחת את אסתר מלכה, שהייתה יפה, להרוג גם ושתי וגם אחשוורוש. ולכן ניתנה על העץ דייקה. זה נתלה על העץ וזה נתלה על העץ. למה? כי הכל בעץ הדעת טוב הרע. טוב זה יוסף, שנקרא טוב. והנחש נקרא רע. ולכן הגביע הזה נחש שנחש בו אדוני, שהוא סוד הנחש. פירוש שיוסף הוא התגבר כל כך על הנחש, שהיה רוצה להחטיא את יוסף על ידי ניסיון אשת פוטיפר, שלא יכול לעשות את זה. ולכן יכול לקחת את הגביע הזה וינחש בו. מה עושה הנחש? סובב, כמו תנו של אחנאי. סובב, הולך. אחנה, אחנה, שהוא סבב את המערה של משמע מריו חי. שהוא שם את הזנב שלו ועושה ככה איזה עיגול, ושם את הזנב שלו בפה שלו. למה? כי הזנב תלוי בפה, בפה של הנחש. כי כל העניין של סמך זה יוסף, שרק יוסף יש לו עוד סמך מכל השבטים. לא תמצא עוד סמך מכל השבטים, רק יוסף. כי יוסף זה אנחנו מעלים עם אלומים בתוך השדה,
והנה קמה אלומתי שהיא וסמך וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי. הסמך שיכול לסמוך עליו יוסף, כי הסמך זה סביב הרשעים מתהלכו כרומזולות לבני אדם. עבון עקבה יסובני, כי העקב שהם סתרה דאחרה, הוא רצה לסובב את יעקב ואת עשיו ואת יוסף, להחטיא את יוסף, ולא יכול. ולכן נחש שנחש בו. זה מה שמרמז יוסף ליהודה. אבל מה אמר לו יהודה? בי אדוני, אתה חושב שבית המקדש ייבנה רק בחלקו שהוא נקרא ערבות? ערבות? אבל הרי אני ערב את הנער, את הנוער. ממילא, בי אדוני, לא רק שיהיה חלק עם בנימין, אלא גם היה מקרע לבי חלקים, בי יוד בית חלקים, כי השבטים עברו ביוד בית גזרות שנקרא הים. ולכן שרי יהודה רגמתם. ומי קפץ ראשון? נחשון בן עמי נדב, שהיה משבט יהודה. יש לדקדק שכל זה הבין יהודה מלשונו של יוסף. כי נחש ינחש. הרי מה קוראים לשרו של ים? קוראים אותו נחשול. פירוש נחש לו. נקרא בשפתי תורביו. כשהיה עושת, איך קוראים במעבורת או מעקורת, אני לא יודעים איך קוראים לזה בעברית, שסובב ככה, ויכולים אוניות גדולות, מטמע בים, שקוע בים, כשהדחשון עושה ככה סביבון, סביבון גדול בחוזקה, בתקיפות, ולא נח, היה מזעפו, ונופלים שם, יורדים שם תהומות, ים, נקרא נחשון. מי יכול לנחשון הזה? מי? נחשון בן עמי נדב. דייקה בן עמי נדב. כי יהודה התנדב להיות ערב, להציל את עמו, פירוש בנימין. זה אומר לו, בי, אדוני, נקרא ים ליהוד בן חלקים. בזכותי, בזכות יהודה. ולכן הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשל אותה. וגם ליהודה יש חלק. וזה רמוז בלשונו של מנשה, שאמר להם, יוסף גם כן אמר את זה, נחש ינחש, יש שם נחש שהוא נחשול, יש שם הנחש שמביא אף לעולם, ועל ידי נגרם כל הגלויות, ועל ידי זה גם תיקון של יהודה מצד. המסירות נפש של נחשון בן עמי נדב, שיש בו נחש. אז יהודה דייק בשמי של יוסף, שאמר לו נחש ינחש, כבר הבין שכאשר ישלוט על הנחש, אז נחשון בן עמי נדב, הוא שיגרום קריעת ים סוף. הן אמת שהים סר בזכות יוסף, כמו שגילו רזל במסכת סוטה, מה ראה הים וינוס? ראה וינוס של יוסף. וכמו שכתוב, וינוס ויצא חוצה. אז חשבו שכל הים יקרע וינוס בזכותו של יוסף. זה אמת. אבל שנקרע ליהוד בית גזרות, זה בזכות יהודה. למה? כי גזר עצמו ועקר עצמו מן תאוות העולם הזה וגם מחלקו בעולם הבא. שאמר לאבי וחטאתי לאבי כל הימים, כל הימים בעולם הזה, כל אפילו העולם הבא. רואים מכאן כמה צפון, כמה ספון, כמה גנוזות בתורה שלנו, עם כעבקים. צריך רק ללבוש בינה, לחדור אל מחבואי לבנו, ולהתקשר אל בינת הלב של התורה, ולהוציא ממנה
כל הפרחים, ניצוצים ופרחים, כדי להשקות את הגן. תודה רבה לכולם, כל הסופים. נמשיך. אופן שני בעזרת השם, בעניין הגביע, שהכל קשור עם העגלות, פירוש עין גלויות. ואיך נתקן את זה? רק בתיקון העין, שהיה תחילתו של חטא, כמו שכתוב בתרי האישה, כתוב העצם האכל, ונחמד להשכיל, חטא אהבהו לעיניים. על ידי שאדם תקן את העדשות, הרי שמים את העדשות פה בעין. היום, מי שלא רואה, שם עדשה. וזה עניין העדשים האלו. למה נקראת עדשה? כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שעדשה אכלו אדם הראשון וחווה, כשקברו את הבל, שהרגו קיים. למה? עדשים. אז חוץ מהטעם הפשוט, שעדשים אין להם פה, שלאבן אין לו פה, להרים ראש, ולא מצליח להרים ראש, אין לו פה להשיב ולא מצליח להרים ראש, לא יכול ללמוד תורה, כי משמחת את האדם. פיקודי השם ישרים משמחי לב, הוא לא יכול ללמוד תורה, לכן הוא אבן, לכן הוא יפתוח לאכול פה, לא יכול לדבר. זה הטעם הפשוט. וגם הפה, גם העדשה אין לו פה, וגם היא עגולה. שהאדם זה גלגל, חוזר בעולם. אבל יש להמתיק, על פי דברי קודשו של מרן החידה, שכתב על העדשים שביקש עשיו ככה להלעית אותו, שהיו מן האדום האדום הזה, שזה היו עדשים. כמו שכתוב במדרש, אז למה צריך באבל, כשיש מיטה יש עדשים, למה? אמר מרן החידה משהו יפה מאוד, כדאי לשמוע את זה. עדשים ראשי תיבות, עץ דעת שאכלו ישלשל מיטה. העץ דעת שאכלו אדם וחווה ישלשל, יגרום, שלשול הגלויות והמיטות. זה דברים נפלאים. ולכן אפשר להמתיק הפסוק, ויהי עשיו איש יודע צעיד איש שדה. סוף התיבות, העדשה. בפירוש העדשה. העדשה, צריך לשים את זה בעין. לכן שמים את זה בעין. כי זה הגורם הראשי של החטא. תאווה הוא לעיניים. אם יש תאווה לעיניים, צריך לשים עדשים. כדי לזכור שהעולם הוא גלגל. והוא גם כן בגלגול. שאחרי חורבן, בית ראשון, כל הנשמות שבאו אחר כך. כפי שכותב מרן האריזל בשער הגלגולים, כולם נשמות ישנות וישנות. אין כאן, מיום שחרב את המקדש, לא באו פנים חדשות לכאן. צריך שיהיה פנים. צריך שיהיה 70 פנים. כשאדם עוסק בתורה, מתקן את זה. על ידי שהוא מסתכל בעין, באור אותיות התורה. הוא מתקן את העין שלו. יהיה רצון שכוחי יעזור לנו להמשיך בשיעורים האלו, להפיץ, להביא אור לעולם. על ידי מה שאנחנו שותים מבארות מים חיים של אותיות התורה, פסוקי התורה, מדרשי התורה, ראשוני, המפרשים הראשונים שלנו, שהרועים האלו, שהם שלושה עדרי צאן, רובצים עליה, הבאר החיה הזאת של התורה, באר שבע, באר שבע, מסביעה אותנו. כי שם, בהר סיני, נשבענו שנקיים את התורה. הן תורה שבכתב, הן תורה שבעל פה. כל טוב לכם, ושלום לעם ישראל, ושיהיה אמונה חזקה. שיהיה לנו אמונה חזקה בתורה, שכל מה שאמר משה רבנו זה אמת, תורתו אמת. וזה הנבואה של משה רבנו. לכן, כל לומד תורה יכול להבחין, משה רבנו זה בלתי משה רבנו, איך אפשר בכלל לעמוד? איך אפשר לחיות? איך
היינו יודעים את כל מה שרשום בתורה, אם לא היה משה רבנו, על ידי שציווה אותו הקדוש ברוך הוא. לרועה שלנו, לנביא שלנו, בזכותו יבוא משיח צדקנו, אמן ואמן.